באופן מפתיע, אולי אני לא אדבר היום על הכיבוש. אני לא אדבר על הכיבוש. אתה רוצה ללכת? אני מניח שרוב היושבים כאן שמעו על קיומו של הדבר הזה, וחלקכם ודאי עושה ימים כלילות כדי להיאבק בעוול והאסון שהוא גורם לכולנו, ואני חושב שקצת קשה לחדש בעניין הזה. אני רוצה להתחיל לדבר על ייאוש ועל תקווה. במסגרת הפעילות השוטפת שלנו בפורום המשפחות, בלוחמים לשלום, אנחנו חווים כמעט בכל מפגש שאנחנו מקיימים אווירה קשה ומתלהמת. לפעמים התחושה היא כאילו פסענו ממש אל תוך לאו הפעור של הר געש מבעבע. יותר ויותר אנחנו נתקלים בכמויות מפחידות של שנאה רותחת, של בורות, משוואת, צעקנות, גסות רוח. זה לא נעים, זה קצת מפחיד. במקרים רבים אני מוצא את עצמי מסתתר מאחורי גבו הרחב של אחי הפלסטיני עד יעבור זעם. האווירה הנוראה הזאת הולכת ומסתררת היום כמעט בכל מקום. בבתי הספר, בקמפוסים, ברחובות, בצמתים, בתקשורת, היא מזכירה למי שרוצה לזכור את ימי הדעיכה של הרפובליקה הוויימרית. השורות מתיישרות מימין לעד שמאל. התקשורת מתגייסת, מתלהמת, מתקרנפת. יש באוויר שילוב נפיץ של קורבנות, גזענות, פחד, כעס ושנאה תהומית. למחנה שלנו הימים האלה הם ימים של ייאוש עמוק. ימים של מועקה וחרדה, קשה לנשום. קשה למצוא שותפים לדרך, כל אדם שני שאני פוגש מדוכא עד אפר. חסר תקווה, אווירה קשה מנשוא. ונראה לי שהסיבה המרכזית לדבר הזה היא שרק היום, אחרי 40 שנות שלטון, הימין הישראלי מתחיל לעכל את ניצחונו ההיסטורי וליישם את תורתו במלואה. רק לאחרונה, אחרי 40 שנות שלטון, מסתכלים מנהיגי הימין ימינה ושמאלה ומבינים פתאום שהם לבד. שאין אף עלה תאנה שמאלי, ציוני, מרכזי שיחסה על ערוותם. שסוף סוף הם מושלים לבדם ועושים דברים שמעולם לא העזו לעשות, והיום הם מעזים ועוד איך. קשה לתת תקווה בימים האפלים האלה, אבל ייאוש לא יכול להיות תוכנית פעולה, ומועקה לא יכולה להיות בסיס לשום פעילות. צריך תמיד לזכור את שאמר פעם הדוקטור מרטין לותר קינג, שרק בלילות השחורים ביותר אפשר לראות את הכוכבים מנצנצים. לכן נדמה לי שהתקווה יכולה לבוא מהעשייה. נדמה לי שהעבודה שעושים פעילי השלום של המחנה שלנו, כל יום וכל שעה בשטח, אלה הם הלפידים היחידים שיכולים להבהיר מחדש את התקווה. כל הפעילים מפורום המשפחות השכולות ועד הלוחמים לשלום, מבלעין ועד חברון, מיש דין ועד תעיוש, מבצלם ועד מוסאווה, מהעוקץ ועד שיחה מקומית, משוברים שתיקה ועד למסיעי החולים, והרבנים, והרופאים, ועורכות הדין, והמפגינים והעצורים, כל אלה נותנים מעט אור של תקווה שאולי עשוי לגרש הרבה חושך. כל הפגנה, כל מחאה, כל שלט שמונף, כל מעצר, כל מפגש בבית ספר, במועדון, בחוג בית, בישראל וגם בפלסטין, משאיר אחריו סדק, שדרכו מבליח קצת אור, ועוד קצת אור, ועוד קצת אור. המחזה הנדיר הזה של פלסטיני וישראלי שקולים, שנכנסים יחד לכיתה, שלא רבים אחד עם השני, שקוראים אחד לשני אחי, ולא מנסים להתחרות ביניהם בעוצמת הכאב, המפגש הזה גורם סוג של רעידת אדמה בקרב אלה שהצד השני מוסתר בפניהם באופן שיטתי, מכוון וזדוני. וגם אם בסוף הכיתה יש רק ילד אחד שמניע בראשו בהסכמה, חוללנו נס גדול. יכול להיות שחצחנו טיפת דם אחת. ונכון, זה באמת כמו להוציא מים מהאוקיינוס עם כפית קטנה מלאה חורים קטנים. אין קיצורי דרך ואין עיגולי פינות.
והימין רואה בפעילות שלנו ושל כמותנו איום אמיתי. התקווה שלנו מרתיחה אותם ומעצבנת אותם. הם מנסים להסתיר אותה בכל כוחם, בעזרת הקלגסים ואמצעי התקשורת שעומדים לרשותם. ובזמן האחרון הם ממש משתוללים ועוברים כל גבול, הם מסירים את הכפפות, הם שוברים את הכלים. הם אוסרים על פעילי השלום הפלסטיני לצאת מהכלוב. הם שותלים בנו את הארגונים הפשיסטיים שלהם, פוסלים ספרי אזרחות והתבוללות. הם מתגוללים על נציגי האוכלוסייה הערבית ומשסים בה את זעם ההמונים. הם מחוקקים חוקי עוול ורשע ללא שום מעצור, שוללים זכויות יסוד, מודדים שכול לסוגיו, עוצרים, הורסים, מכים, שורפים. רשימה ארוכה ויד נטויה, ואנחנו מה נשאר לנו לעשות? בימים השחורים שמחכים לנו ועוד יבואו, מוטל עלינו לפעול. שומה עלינו להמשיך ולמלא בנאמנות ובמסירות את התפקיד הסיזיפי הזה של יצירת התקווה. אנחנו חייבים לנסות להיות בכל מקום, בארץ ומחוץ לה, ברחובות, בכיכרות, בעצרות, בהפגנות, בבתי הספר, באוניברסיטאות, וגם אם יהיה צורך, בבתי המעצר ובבתי המשפט. כל עוד נשמה באפנו לא נחשה ולא נשקוט ונעמוד ונמחה בכל כוחנו על כל עוולה שתיגרם בשבנו. ונעשה את זה בכל האמצעים החוקיים שיעמדו לרשותנו, כל עוד תשרור כאילו דמוקרטיה בארצנו וגם חלילה אחרי. מתוך ידיעה קרה וחותכת שלמרבה הצער והיגון רק לאחר שתמלא שעת היסורים ולכשתיגמה כוס התרעלה עד תום. רק אז תצרב סוף סוף בתודעתו של הציבור הזה המבולבל והנבוך האמת האחת ואין בלתה. אי אפשר לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה. אי אפשר להסתתר מן המציאות מאחורי גדרות וחומות. לא ניתן להמשיך לחיות על החרב עד אין קץ. לא ניתן לשלול את חירותו של עם אחר לנצח. ומחיר הכיבוש עבור כולנו הוא איום ונורא וקשה מנשוא. רק כאשר מחיר האין שלום יעלה על מחיר השלום, יחזור אולי הציבור לשפיותו, האווירה תשתנה, מדינת ישראל תחזור אולי להיות ממשפחת העמים הנורמליים, והדמוקרטיה הישראלית תתחיל לתפקד מחדש כיאה לחברה תרבותית ומתוקנת באמת. אז עכשיו, אחרי ששפכתי עליכם קצת תקווה, אפשר לעבור לתודות. אני קודם כל רוצה להודות למחבל הפלסטיני הזה שנמצא פה לידי. אחי ושותפי בסם ארמין, נפגשנו לפני 11 שנים ליד ערש הלידה של תנועת הלוחמים לשלום, ולפני 9 שנים כשעמדנו יחד ליד מיטתה של עביר הגובעת, נחרטה בינינו ברית דמים אמיצה ונצחית. בסם הוא בשבילי דוגמה ומופת למנהיגות, לאצילות, ליושר ולאנושיות. הוא, רעייתו סלווה, משפחתו וחבריו הפלסטינים בפורום המשפחות השכולות, הם עבורי קרן אור בחשיכה. הם ממלאים אותי תקווה בכל פעם שהנר הרועד הזה מבליח ומאיים לדעוך בגלל רוחות הפרצים שמנשבות בחיינו. תודה לך בסם אחי שאתה קיים, בזכותך גם אני קיים. אני רוצה להודות ליצחק פרנקנטל. שלפני 18 שנים גייס אותי ציניקן מושבע שכמוני כמעט בעל כורחי לחבורה הזאת של המשוגעים שהצער העביר אותם על דעתם. האנשים האלה שדופקים את ראשם מדי יום בחומת הפחד והשנאה ופוערים בסדקים. אחיי ואחיותיי בפורום המשפחות השכולות מפלסטין ומישראל, שבשמם ובזכותם אני עומד כאן היום על הבמה הזאת, הפעילות שלכם הבלתי נלאית, השותפות האמיתית, האמיצה, הכנה והשוויונית בין ערבים ויהודים היא בעיניי מקור לגאווה גדולה מאוד. תודה לכם שאתם נותנים לי בכל פעם מחדש סיבה לצאת מן המיטה בבוקר. ובעיקר אני רוצה להודות למשפחתי.
לאושרי אני הפחות פעיל מבין חברי המשפחה הזאת בעשייה היומיומית למען שלום וצדק ופיוס. אני יודע שיש משפחות שאצלן זה אחרת, והתמיכה הזאת לא מובנת מאליה בעיניי, אבל אני מסתכל מסביבי בכל פעם מחדש, ובכל פעם מחדש אני מתפוצץ מגאווה. אני רואה את בני בכורי, דוקטור אליק אלחנן, מראשוני הסרבנים שלמד יידיש מתוך רצון להכיר את היהודי לפני שצמחו לו שרירים, והיום הוא מלמד ספרות יידיש בניו יורק בזכותו ובזכות הארגון לוחמים לשלום שהוא היה בין מקימיו. היה לי ועדיין יש לי הכבוד העצום ללוות את החבורה הנהדרת הזו של טרוריסטים ופושעי מלחמה לשעבר מתחילת דרכה ועד היום, בהערכה ובהרצה על גבורתם והתמדתם ונחישותם. אני רואה את בני גיא, אב למופת לנכדי ולנכדתי, שחקן, מחזאי, מחנך שמקדיש את יצירתו ופועלו לעבודה פוליטית שהפך ביסודיות ובנחישות שאין מופלאה ממנה לבין הארץ הזו על כל גווניה, שמגדל את ילדיו ברוח הרב תרבותית האמיתית שקיימת כאן ועושה מלאכה לתפארת. גיא בני, שהערבית המושלמת שלו ממלאת אותי קנאה ענקית, למרות שאין אדם אמור להתקנא בבנו, זאת הדרך, אין אחרת. ויגאל, צעיר בניי, גיבור אמיתי, שהיה בן 5 כשאחותו נרצחה והיה משוכנע שכל המנחמים באים ליום הולדת שלו, שגדל בצילה של המשפחה המופרעת שלנו ובכל זאת הצליח לכונן באופן מרשים ביותר באומץ וביושר את זהותו ואת השקפתו מול כל הלחצים האימתניים שהופעלו עליו מכל הכיוונים. בנאומו בתחילת הגל הטרור הנוכחי בהפגנה אמר יגאל, מחר שוב יעמדו המסיתים מעל הבמות ומול המיקרופונים ושוב יגידו דברי שטנה והבל, וכשראשינו יזדקפו ועינינו ייפקחו, תישאל שוב אותה השאלה, עד מתי נמשיך להתבוסס בשתיקה? בעיקר אני גאה ביגאל על השותפות האמיצה שיצר עם ערה ברמין, בנו בכורו של בסם. אני רק מחכה לכם שתיקחו את הלפיד מאיתנו ואנחנו נוכל לנוח קצת. לבסוף ובאופן מיוחד במיוחד אני רוצה להודות לרעייתי שתחיה, פרופסור נורית פלד אלחנן, כלת פרס סחרוב של הפרלמנט האירופי, לוחמת שלום אמיצה ורהוטה שמתווה לכולנו את הדרך, בשמשה עמוד האש שלפני המחנה, במחקריה האקדמיים על הגזענות בספרי הלימוד הישראלים, בחוסר הנכונות שלה לקבל כל צורה של עוול באשר הוא, באומץ ובלי פשרות. נורית מזכירה לכולנו שבממלכת הילדים התת-קרקעית אין הפרדה בין דם לדם. לסיום אני מבקש להקדיש את המעמד החשוב והמיוחד הזה לזכרו של אדם שכבר דובר פה ושם בכינוס הזה, אדם שישעיהו ליבוביץ' כתב עליו בזמנו שהוא מכירו ומוקירו. פגשתי אותו בפעם הראשונה לפני כ-45 שנים על המדרגות ברחוב רשב"א ברחביה כשבאתי לחזר אחרי ביתו. מי אדוני? הוא שאל בקור מקפיא בחיתוך דיבור צבאי. אני התחלתי לגמגם, התאהבתי בו על המקום. זה היה חותני המנוח האלוף במילואים פרופסור מתי פלד, לוחם השלום המושכח. ממניחי הגשרים הראשונים בינינו לבין העם הערבי הפלסטיני, חבר הכנסת ה-11 מטעם הרשימה המתקדמת לשלום, סמדרי ביתי, נכדתו, נרצחה כי לא השכלנו לשמור על ביטחונה בדרכו של מתי, הדרך האחת הנכונה האפשרית, דרך השלום והפיוס. הפרופסור מתי פלד והפרופסור ישעיהו ליבוביץ' היו בין הראשונים שראו נכוחה את המחיר המופקע שנהיה עתידים לשלם על המשך השליטה בעם אחר. דומני שאפילו הם אולי מתהפכים בקברם נוכח לבלוב קוצי הפשיזם שאת ניצניו חזו.
אני קצת נבוך ונרגש עד דמעות לעמוד כאן היום, שותף לענקי הרוח והמעש שזכו בפרס הזה לפניי, רום בונדק, שולמית אלוני ורבים מכובדים נוספים. זה כבוד יוצא דופן עבורי. אני רוצה להודות מעומק ליבי לארגון יש גבול, למשפחת ליבוביץ', על הערכה לפועלנו ועל הפרס החשוב מאוד הזה. תודה לכם. אני לא יודע אם שמעתם על בחור בשם אל-חוואריזמי, שזה האבא של המתמטיקה הערבית, אז יש ערבים שחושבים גם, והוא אומר איש עם כבוד, מסור, מורל, שרף, הונר, דיגניטי, זה אחד. מוסיפים לעוד יופי שהוא יפה, מוסיפים לעוד אפס, אז זה עשר. אם הוא עשיר, עוד כסף, מוסיפים לו עוד אפס, אז זה מאה. אם הוא ממשפחה ערכית, מאליט פמילי כזה, מוסיפים לו עוד אפס, אז זה אלף או עשרת אלפים. אם הוא מפסיד את האחד, אז אין שום ערך לאפסים. והנביא מוחמד אומר, אינם אבועתו לאותמם המקרם על אכלאק. יש ערבי בו שיכול לתרגם את זה בצורה מקצועית. אומר, אלוהים שלח אותי לשלים את המורלס, ולשלים את הדיגניטי. ועל זה הרבה כתב ליבוביץ'. אני מאוד הופתעתי שהייתי בכמה בתי הספר לאחרונה, אולי חמישה, שישה בתי ספר, ובסוף אני שואל, אתם יודעים מי זה ישעיהו ליבוביץ'? לא. כאילו, השם נשמע יהודי. ליבוביץ', אבל אף פעם לא שמענו על זה. וזה אחד מהבעיות. שומעים על הפילוסוף היהודי החדש, בנט, מירי רגב, לפיד. אם אנחנו מאבדים את הערכים, אנחנו לא שווים. זה אחד מהבעיות בסכסוך הפלסטיני הישראלי. ויותר קל לי, את האמת, לתקוף את הישראלים, את הכיבוש, את האחר, ומאוד קשה לראות עצמך ולתקוף עצמך. אני בו גם בשבילכם, אבל במקור בשבילי, בשביל העם שלי, בשביל הפלסטינים. שאני רואה שילד בן 11 חושב לקחת סכין והולכת לדקור, זה פשע פלסטיני. זה לא התפקיד של הילדים שלנו. אנחנו מחנכים אותם ומגדלים אותם על אהבה, על חיים. לצערי, זה הפך להיות שגרה. נכון, אחד מהסיבות זה הדיכוי. ובזה קל מאוד להסתכל מהצד הישראלי על אנשים הללו שהם מקדישים את המוות. ילד בן 11 הולך למות, אז מקדישים את המוות, וזה מייצר תרבות של מוות. אני אומר את זה למישהו פלסטיני שזה פשע, ואומר לי, אבל תגיד לישראלים שיפסיקו להקדיש את המוות. מה? הם שונים. שיפסיקו לשלוח את הילדים שלהם לכבוש אותנו. שיפסיקו לשלוח את הילדים שלהם לצבא ללחם בנו, כדי שאנחנו לא נהרוג אותם. שיפסיקו לכבוש אותנו, אז הילדים שלנו יפסיקו להיות קורבנות ולהפסיקו להיות רוצחים. זה מאוד הדדי. אני חושב ש- our freedom first, החופש שלנו קודם כל, לא נתנהג בצורה יפה תחת כיבוש. אין דבר כזה. זה לא יקרה וזה לא קרה. אפילו אחרי אלף שנים. ואתם אף פעם לא תדעו את הטעם הזה של הביטחון בלי לסיים את הכיבוש. אתם חייבים, אין מה לעשות. בגלל שאנחנו בני אדם, אנחנו נמשיך להיאבק. ולצערי, דרך המאבק הזה, הפכנו להיות חברה מאוד אלימה. וזה חוזר לנו, ואני אחזור למסור, מורלס.
מוסר, אם אתה מאבד או הורג את המוסר בשכם, בחברון, ביריחו, אתה גם תחסל אותו בתל אביב, בהוד השרון, וגם באילת, אין מה לעשות. אנחנו רואים איך הכיבוש משחית שני חברות, זה הורג את הפלסטינים, אבל זה משחית את הישראלים. המטרה שלי, שאני מדבר עם ישראלים, שידעו כמה הכיבוש משחית אתכם, גורם לכם לאבד את האנושות, אתם לא רואים את החברה הישראלית. באותו מידה, זה הורג אותנו. במצב לא נורמלי, אתה אף פעם לא תתנהג בצורה נורמלית. הפחד, למי שלא יודע, אני השלמתי את התואר שני שלי על השואה. אז אני יודע מה זה פחד, זה פחד אינסופי. עד מתי אני יכול לשלם את המחיר של הפשע הזה שאני לא עשיתי כפלסטיני? לצערי, וגם ליבוביץ' אמר, שהישראלים מצאו את היהודים שלהם בארץ ישראל. ואני כתבתי בתזה שלי שאני מתבלל שהפלסטינים לא ימצאו את הפלסטינים שלהם. יש לכם שמות קשות, הכי קל זה ליבוביץ', כבר שבוע אני מנסה להגיד את זה. אני רוצה להודות לכולם, בלי יוצא מהכלל, בלי שמות, אבל אני חייב להזכיר איש גדול וענק ואמיץ שהקים פורום המשפחות השכולות, יצחק פרנקנטל. אני חייב להודות לחבריי בתנועת לוחמים לשלום, שזה היה חלום. 11 אנשים ב-2005, היום מעל 700, הם אלפים של תומכים, אנשים הללו שהקדישו את זמנם לנהל את התנועה הזאת, ולא נחו ולא ינוחו עד שנשיג את המטרה. לחבריי בפורום המשפחות השכולות, ובמיוחד לרובי דמלין, איפה היא? ולרם אלחנן ומשפחתו, אנחנו, לפעמים אני אומר, קוראים לי בסם אלחנן. הקמנו משפחה אחת, לא יודע איך, נסחבנו כזה, והקמנו מדינה אחת, רק לשני משפחות, ואני רוצה שתיקחו את זה כדוגמה, אנחנו כן יכולים, כן יכולים. ורוב השמאלנים אומרים, כן, שמאלני, אבל אתה באמת מאמין להם למרות שהוא שמאלני. אנחנו כן מאמינים אחד לשני, אנחנו כן יכולים לחיות ביחד, או לחיות מישהו על יד השני בכבוד. אז אני לא יכול לתאר את החיים שלי ואת המשפחה שלי בלי רמי. וגם משפחתו. ואני רוצה להגיד לבת שלי, עביר, זכרונה לברכה, שהייתה בת 10, לא הייתה לוחמת, לא יודעת מה זה פתח ומה זה חמאס ומה זה שעס, שנהרגה בכדור גומי מילד בן 18.5, חייל ישראלי. אני בו בזכותך, אני בו בשבילך, ואני מקווה שאת גאה בי כאבא. ואני אומר לערב וערים ומוחמד ואחמד והיבה ולנכד שלי ג'וד, ואני אומר ליגל וגיא הילדים של האח שלי רמי, אנחנו נעשה את הכל בשביל להשיג את המטרה, לעשות שלום, לגשם את החלום שאתם צריכים לחיות בשלום. אנחנו אחראים ואנחנו לא נאכזב אתכם, פלסטינים וישראלים. תודה רבה לכם.